שחר אנחנו מחליפים ספר, השתבח שמות עד שבעולם זכרו אדון הספר בראשית, ספר שמות, ספר ויקרא, ונכנסים לספר הרביעי, ספר במדבר, והשתבח שמות לעד, תודה לשם שזכרו אותנו וזכרו אותנו, וזו שמסיים את כל התורה כולה, ולהתחיל אותה מההתחלה, ולזכור אותה, וללמוד אותה, ולדעת אותה. עזרת השם יתברך שתהיה עמנו התורה הזאת בעולם הזה, ובעולם הבא, והתנחה תנחה אותך, שוכבך תשמור עליך. תנחה תנחה אותך זה בעולם הזה. שוכבך תשמור עליך זה בקבר. והקיצות הייתי שיחיך, זה לתחיית המתים, לעתיד לבוא. התורה כל הזמן מלווה את האדם. צריכה כל הזמן שתלווה אותו. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אפילו בשעת מיתה, הווה בעולה של תורה. כל החיים, רוח של האדם צריך להיות בתוך התורה, בתוך המצוות, לדעת שאין לנו שיעור על התורה הזאת. אין בעולם הזה כלום. כל מה שאתם רואים בחוץ, זה מחזה הבל שב את העצועים. הכל שטויות, הכל פאטה מורגנה, פאטה פטטה, איך שתקרא לזה, כל הבלבולי מוח האלה, רבותיי, אין להם לא שחר ולא מציאות. יש לנו רק דבר אחד. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת בלבד. ואדם צריך לדעת, זה הדבר היחידי שילווה אותך בעולם הזה, וילווה אותך לעולם הבא. אין שום דבר. תכניס את זה לראש שלך. לכל החיים שלך בעולם הזה, בעולם הבא, זה תורה. כמה שתלמד תורה, אם למדת תורה הרבה, ניתנו לך שכר הרבה. תדע לך. העשיר הגדול, איך אומר ברבנו משה חיים לוצאתו עליו ושלום, הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, שבשמיים לא יחשב גדול אלא למישהו רב המעשים. שמעתם? לא הייתי טייח, הייתי טייס, הייתי טייר, מעניין את הסבתא שלי. אני הייתי רמטכ"ל. כנס לגיהנום, כנס, מעניין אותי מי היית, שמרת שבת, קיימת מצוות, שלמדת תורה, מה בשמיים מסתכלים באמת על מעמד חברתי, לא שווה כלום, כלום לא שווה. כל הנקנה קניינך, כל הנכסים שקנית, הכל נשאר פה. תראו לי אחד, רבותיי, אחד, שלקח 10 שקל לבית העלמין, 10 שקל, 30 אגורות לברך דוד, תראו לי אחד, יש כזה? אין בתכריכים אפילו כיס כזה קטן לשים, אין, לא מרשים. גרביים לא נותנים לקחת, כלום מה שלי. נכנסים, סוגרים, הולכים, שמים לך שתי כיסויים שלא תברח. אחד של בלוק ועוד אחד חול, תנסה לצאת, נראה אותך. אתם מבינים על מה אני מדבר? תכניס את זה לראש לכם, זה משהו רבותיי, אני לא בא להביל אף אחד. מה יש להביל? זה משהו שהולך לקרות. כמו שיודע שם בלילה אתה הולך לישון, אחרי יום אחד אתה הולך לישון שינה ארוכה. וזה קוראים ישני עפר. אתה הולך לישון בתוך האדמה. כולנו, תרצה, לא תרצה, דוד המלך אומר בתהילים, מגבר יחיה ולא יראה מוות. מי שמכיר את הגבר הזה שיצלצל אליי. אני לא חיפשתי, חיפשתי, עדיין לא מצאתי. יום אחד חייבים לעזוב את העולם הזה. חייבים. רבותיי, ולא להיבהל מזה. למה? הרבה אנשים חושבים, וואי, מתים. בלבלת. חיים. מה חיים? מתים? לא. תראו מה תנא באבות הופך לנו את כל הקופסה. תראו מה זה שכל של תורה, הפוך משכל של בן אדם. הילודים למות. אם נולדת, הדרך שלך מה זה? מוות. והמתים? לחיות. זאת אומרת, מה שאתה רואה בני אדם חיים, הם בדרך למוות. ואלה שמתו, הם בדרך לחיים האמיתיים. אמיתיים לחיות. חיים האמיתיים, למי שזכה, כן? מי שבאמת הכין את הקרקע, למי שבאמת אסף תורה, מצוות ומעשים טובים, ונזהר מייסורי התורה, איי, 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 והלך לפניך צדקיך כבוד אדוני יאספך.